יש לך, קנית כרטיסים להופעה של בוב דילן? אוי בבוי. אני מבינה שלא. לא. אז תדע לך שיש... את קנית? אני לא קניתי. אוי בבוי. אבל יש הרבה מאוד מעריצים שהם אוהבים את בוב דילן בסך הכל, לפחות הם שומעים את התקליטים שלו, אבל הם לא רוצים לראות את ההופעה שלו. אנחנו רוצים להגיד שלום לשניים. יעקב אודרי, שלום לך. שלום. מכיר המערכת. ואהוד בן פורת, שלום גם לך. ערב טוב. אז אתה כן קנית, ואתה לא קנית. לא במפתיע. אז בוא תסביר לי למה לא קנית. מה שקרה זה שבשנת 87, נדמה לי, זה היה... הייתי אז תקופה קצרה אחרי הצבא, סטודנט. אספתי גרוש בגרוש, והרסתי את עצמי, ועם עוד כמה חברים הלכנו לראות את בוב דילן. והציפייה הייתה עצומה, נכנסנו, נרדמנו קצת, יצאנו לפני שזה נגמר, ובי נשבעתי שאני יותר לא אראה אותו. ותשמע כמה יפה, שומע ברקע. הוא נפלא, אני מאוד מעריץ את בוב דילן, אני גדלתי על בוב דילן, יליד 63, זאת המוסיקה שעיצבה את הטעמים המוזיקליים שלי. אבל בהופעה זה היה פשוט נורא. אבל זה לא קצת כמו להיות נאמן לקבוצת כדורגל, אם אתה אוהב זמר ואתה אוהב אותו באמת בנשמה, ובוב דילן הוא באמת אחד כזה. אז זה באש ובמים, גם שהקבוצה יורדת ליגה, לא? אני מעדיף לא לנפץ את המיתוס, ופשוט להקשיב לו בבית למוסיקה שאני מאוד אוהב, ולשמוע אותה כמו שהיא ולא כמו שהיא בהופעה. ולא כמו שהוא. ואתה חושב שכל זאת כן תלך. כן, כי אני מוכן לקבל כל מה שהוא ייתן. ואני ממש אוהב את דילן. פעם אחרונה שראיתי אותו זה היה ב-93 בנמל חיפה ומאוד נהניתי, למרות שהייתי בתחילת דרכי כמעריץ, והיום אני אחרי כמה תוכניות ברדיו שהייתי שותף להם בכל הקמפוס ואני כבר מכיר אותו קצת יותר, אז כמו שאמרתי, אז שכנע אותו לבוא, אני אקנות גם כרטיס. אין לי מה לשכנע אותו, אני מכבד כל דעה, כל דעה שהיא. אבל אתה מכיר את זה, זה מין המפורסמות, שבוב דילן הוא בלתי צפוי, אתה קונה, אתה משלם מיטב כספך, וזה הרבה כסף להופעה, ואתה יכול לקבל חתול בשק. בדיוק, העניין של ההופעה ועלות ההופעה, הייתי רוצה לומר שקצת היה אפשר לבוא לקראת המעריצים, ובאמת להוריד את עלות המחירים, שזה הגיע עד ל-1,000 שקל, וזה די מוגזם, עם כל הכבוד. והיה אולי, כמו שעושים את המחאה עם הקוטג', אולי היה צריך לעשות מחאה כדי להוריד את המחירים של ההופעות. למרות שלא היינו רוצים לקלקל לעצמנו, גם ככה יש מדי פעם ביטולי הופעות בארץ בכל מיני סיבות, ולא היינו רוצים לקלקל, אבל... אז אולי אתה תשכנע אותו למכור בחזרה את הכרטיס, יעקב. אני מאחל לו שהוא ייהנה, למרות שקשה לי להאמין שזה מה שיקרה. הרי אתה תאכל את הלב אם אתה תשמע שהייתה הופעה מדהימה והורסת מהם שהם נהנו, והוא נתן שואו של חייו. אין לי ספק שזה יכול לקרות. לקחת סיכון כזה עם זמר שאתה אוהב? נכון, אבל אני רוצה להגיד לך שהמאמץ בללכת להופעה ולהשקיע בזה המון זמן, להכנות עם כל הפקקים ועם כל מה שכרוך בזה, בסוף ערב כזה פשוט לראות איזו הופעה שהיא שרבוט של אלתורים שהוא שר לעצמו בלי שום אינטראקציה עם הקהל, אפילו מילה אחת הוא לא... ומתחבר מאחורי כובע עבה כזה. כובע עבה, אתה לא יודע אם יש שם ראש בכלל או שזה... ואגב, אני יכול לקנא בו שב-87 הוא ראה את דילן כשהוא היה עם תום פטי פה בארץ. נכון, תום פטי היה מצוין. שזה היה... לפחות בזה... ואתה, אהוד בנאי חימם את ההופעה שלכם? נכון, בנמל חיפה. מי היום מחמם את ההופעה, אנחנו יודעים? אסף אבידן. בוא נגיד, עם כל הכבוד לאומן, זה לצערי הרב, כי אני לא כל כך מחובר למוזיקה של אבידן. אגב, בשבילו היה שווה ללכת. אבל אני מעדיף לראות לו בזאפה או משהו יותר אינטימי. אני, כמו שאתם התחלתם ואמרתם בהתחלת הרעיון, אני עם באש ובמים, או איך אפשר לומר, לאורך כל מגדל השמירה עם דילן. מה השיר שאתה הכי אוהב, אם יש דבר כזה, אם אפשר להצביע על אחד? שיר מסוים? כן. יש הרבה, ממש הרבה, אבל השיר שאני הכי אוהב, סניור. ואתה? אני דווקא הייתי הולך על הקלאסיקה של ה-Knocking on Heaven's Door, ששמעתנו בהמון ביצועים אחרים, ו... אבל מה יש פה בדילן שבכלל... אני ככה... המון אומנים עוברים פה בארץ, אנחנו לא מתרגשים מזה כל כך. אני חושב שדילן מבחינת יוצר, גם מבחינת הזרם שהוא סחף אחריו עם המחאות והמילים שליוו את השירים שלו, בסך הכל אחת האגדות הגדולות בתחום המוזיקה בעיניי בכל אופן. גם תעלומה גדולה. גם תעלומה גדולה. ומעבר לכך. כן.
מעבר לתח. יש גם את העניין של, מישהו אוהב את, למשל, אני חוקר את המוזיקה האמריקאית, ואני יכול להגיד לכם שממש כיף להזין לשורשים שלו, אם זה הודי גטרי, אם זה פיט סיגר, וזה הרבה אומנים שאני, בזכותו של דילן, הגעתי אליהם. מה זאת אומרת, אתה חוקר את ההיסטוריה של המוזיקה האמריקאית? בוא נגיד שכל אחד קונה היום דיסקים, אני גם כן קונה דיסקים, אבל אני אוהב לחקור את המוזיקה מעבר, כאילו, אם הוא הגיע לוודי גאטרי, אז מה משך אותו לקטע של וודי גאטרי? אם זה פיט סיגר, מה הפולקלור האמריקאי הביא כתרומה לשינוי של בוב דילן? בוב דילן הוא מאוד לקח את הדברים של האבות, של אבות הפולקלור, והוא יצר משהו חדש. הוא מי שיצר את תחיית הפולק האמריקאית בשנות ה-60, עם ג'ון באז והרבה אחרים, וזאת הערכה שיש לי אליו. רק על התרומה הגדולה הזו. לא ספק תרומה גדולה. אגב, אני מאחל לך שתצליח לפענח את המילים שהוא ישיר, כי אני ב-87 לא הצלחתי לפענח כלום. מה זאת אומרת? מה שמעת? פשוט לא, שמענו שרבוט של מוזיקה ולא הצלחנו לפענח. זה היה כמו איזה ערב של משחק ניחושים, שאותי לא שישה בכלל, ובסוף השיר תמיד הצלחנו לדעת... חברים, אתה תהנה מול הממה, אתה תהנה בבית, העיקר שלשניכם תהיה הנאה. תודה רבה לכם. היה לי כבוד להיות עם הגברת. היה לי כבוד. נגיד תודה לעדינה עזרלביץ' עוד פעם, ועד כאן ערב חדש להיום, ומחר, מחרתי כאן עם דוקטור רונן ברגמן. ערב טוב. ערב טוב. אריה, אתה תאכל?